רק אתמול הבנתי משהו פשוט, שהמציאות נושכת. ואם לא תשים לב מה קורה סביבך, תראה אותך היא מחנכת. מה אתה אדיש? אתה דג או קריש? או נער שעובד ולא עובדים עליו, נוער שחבר ויש לו גב. לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי. אל תבטרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי. אל תבטרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. רק אתמול הבנתי משהו חשוב, לנוער העובד יש כוח, ורק ביחד עוד נביא את המצב, אך בשביל זה צריך לתרוח. מי שטרח בשבת יאכל, נוער שעובד ולא עובדים עליו, נוער שחבר ויש לו גב. לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי. אל תבטרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי. אל תבטרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי. אל תבטרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי. אל תבטרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. אתה מעוגד, בוא אחי, אתה כבר לא לבד. תן כפיים, תתאגד, אף אחד לא עובד על הנוער העובד. נוער שעובד ולא עובדים עליו, נוער שחבר ויש לו גב. לא, אני לא מפחד, אני רוצה להתאגד אחי, יש לך גב מעכשיו אחותי. אל תבטרי על הזכויות שלך ולא על הכבוד, אם אתם רוצים שינוי אז יאללה לעבוד. אם אתם רוצים שינוי אז יאללה.